מה קורה במצב שבו ישנה צוואה אחת, משפחה בישראל ונכסים בחו"ל? פתאום הדברים מתחילים להסתבך. בתי משפט, חוקים זרים, מיסוי, הכל מאוד מסובך, וכך נראית ירושה שהיא חוצת גבולות. אז איתנו בנושא עורך דין יריב וקנין, מומחה לצוואות בינלאומיות. בוקר טוב. שלום, תודה רבה שהגעת אלינו. אנשים מסתבכים עם הצבא כשזה רק כאן בארץ, אז אם אנחנו יוצאים מהגבולות דווקא שזה הפוך. הסימן הטוב אם יש לך נכסים בחו"ל, כי יש כאלה שיורשים כלום, או שהבנקים מנסים לרדוף אחריהם. אז קודם כל שיש... אם יש, זה צרות טובות. אז הרבה נכסים, הרבה... אבל עכשיו אתה צריך להתחיל לחפש את המקום ואת הזה, ולתרגם דברים לשפות זרות. זה סיפור, זה סאגה. כן ולא. כן ולא, כי צריך ללמוד חוקים. בכל מדינה כמובן יש את החוקים שלה, וצריך להבין את הניואנסים הקטנים בשביל לא להכניס את הלקוח לאיזושהי בעיה, או איזשהו פלונטר מיסוי בינלאומי. אבל אם עושים את זה בצורה נכונה, ובודקים ומתייעצים עם עורכי דין מומחים מקומיים, אין סיבה שזה יסתבך. אוקיי, אז מהי הצורה הנכונה? נגיד ויש נכסים גם בישראל וגם בחו"ל. תלוי איפה. ניקח לצורך הדוגמה צרפת. נגיד בצרפת יש מיסוי על ירושה, מה שאין בישראל. בישראל בן אדם יורש משהו, אין בעיה, הוא מקבל את זה, הוא פטור ממס מלא ואין שום בעיה. כלומר בצרפת, אם ירשה משפחה כמה נכסים, אז האישה לצורך העניין היא פטורה ממס, הילדים פטורים עד גובה מסוים, עד בערך 100 ומשהו אלף יורו לכל ילד, ואז יש פטור ליניארי, וקרובים אחרים הם פטורים באיזשהו אופן יחסי, ויש כאלה שלא פטורים בכלל. אז צריך לתכנן את הירושה בצורה נכונה, לכתוב את הצוואה תוך התייחסות להיבטי המס, ולכל הניואנסים הקטנים שיש באותה מדינה, ולעשות את זה נכון. אם אני יורש נכס שנמצא במדינה אירופאית או בארצות הברית, ואני לא מוכר אותו, אנחנו ממשיכים, מה שנקרא, הצאצאים, ממשיכים עד גיל 120 ליהנות מהסחירות למשל. יש אירוע מיסוי עליהם? א', מאוד תלוי איפה בארצות הברית, בכל מדינה יש את החוקים שלה, אבל יש גם ניואנסים אחרים. לצורך העניין, אם אותו נכס רשום על שם חברה, האם תושב זר בכלל יכול להחזיק מניות של אותה חברה? האם המשיכה של הכסף נחשבת דיבידנד או נחשבת הכנסה? האם ימסו אותך בישראל או בארצות הברית? כל הפרמטרים האלה צריכים להילקח בחשבון כשכותבים את הצבא, ובטח כשרוצים לממש אותו. שכותבים כבר את הצבא. כשכותבים את הצבא, בוודאי. מי שמוריש משהו, אני מניח שהוא רוצה להוריש לקרובים שלו ולא לרשויות המס. בדרך כלל זה... תקווה. זה משנה אם גרים בארץ או בחו"ל? או אם תקופה מסוימת גרו בחו"ל, ואז חזרו לארץ? כל הדברים האלה משפיעים? זה משנה לעניין הסמכות הבינלאומית. יש מקרים שבהם יכול לשבת שופט בישראל, בתל אביב או בירושלים או לא משנה איפה, ולדון בצוואה, לפי החוק, נגיד האמריקאי, מביאים לו חוות דעת, נגיד, של מדינה בארצות הברית, ואומרים לו, זו החוק, כך היה צריך לנהוג שופט בארצות הברית, תלמד את החוק הזה, ותפסוק לפי החוק האמריקאי. כן. עכשיו, מה צריך לדעת אדם שכותב צבא, חוץ מהעניין של המיסוי? לא תמיד אנשים יודעים, גם לא תמיד יתעסקו עם זה. איך לערוך את הצבא הנכון, ככה שזה יעזור ליורשים להתנהל עם הנכס? אני תמיד מציע ליצור מנגנון של הפרדה. כי אנשים תמיד מוצאים את הסיבה המוסרית למה להם מגיע יותר. אני, כשהייתי קטן, עזרתי לאמא, הבאתי לה כסף לקנות בית, אני סעדתי את אבא בערוב ימיו, כל אחד מספר לעצמו סיפור, ורוצה לקבל מנה גדולה יותר של הנכסים, ולכן אני תמיד ממליץ, ניתוק כמה שיותר מוחלט. מעניין שאנחנו ההורים עושים לילדים את כל הדברים האלה בלי לרצות מהם שום דבר בחזרה. עושים את זה, רוצים בטובתם, ובסוף מקבלים רעה תחת טובה. אתה חוסך כל החיים, אנשים סגפנים, חוסכים לעצמם את הנכסים, לא מבזבזים, לא יוצאים לחול, משאירים לילדים בשביל שיגדלו ויתעצמו ויהיו מאוחדים, ובסוף יש לזה את האפקט ההפוך ברוב המקרים. יש לך איזשהו מקרה שאתה זוכר במיוחד, כמובן בלי הפרטים האישיים, אבל שהוא היה, לא יודעת, מסובך יותר? הרבה מקרים שהם מסובכים, אבל אם כבר נכנסנו, נאמר, לירושה בצרפת, אז סתם לצורך העניין שתדעו, שבצרפת, גם אם אתה רוצה להוריש את כל הנכסים שלך למישהו אחד, אתה צריך להשאיר מנה מסוימת לקרובים, לילדים שלך וכן הלאה, להשאיר שליש בחלוקה מסוימת, וזה לא משנה מה רשמת בצבא. וואלה, חייב. אז הגיע אדם, הייתה לו בת זוג ישראלית, לקח אותה לצרפת, חיו שם הרבה מאוד שנים, בסוף החיים, לקראת סוף החיים, הגיעו חזרה לישראל, פותחים את הצבא, הוא מוריש לאשתו ומוריש לאנשים אחרים.
אבל אז, רגע, יש פלונטר, מגיע איזה בן שלא דיבר איתו הרבה מאוד שנים, עשרות שנים, מגיע לארץ עם עורך דין, והוא אומר, רגע, לפי החוק הצרפתי, מגיע להימנע מהנכסים. וואו. יש הרבה מקרים מורכבים, שבאמת ההורים רוצים לעזור, ובסוף הצבא מגיע, הירושה מגיעה לאנשים אחרים. מה שנקרא סלווי. לא, צריך עורך דין שמבין בדברים האלה, זה מה שאני הבנתי. עורך דין יריב וקנין, תודה רבה לך. תודה רבה. על הדברים האלה. 13